לכולכם, ברוכים הבאים לפינה נוספת של פינת היצירה במטבח. פינה שתעשה לכם כיף ככה לקיץ וגם לסתיו שמתקרב ובא. והיום נחגוג עם הכנת, נכון מאוד, חביתה. נוציא את הביצה שנמצאת מצד ימין, ניקח את כל הבקבוקים שיש לנו. אם נפל לנו בקבוק, אין שום סיבה להיכנס לפאניקה. נרים את הבקבוק עם היד הפנויה ונתרומם שוב עם הברכיים. שימו לב לתנועה שנמצאים הברכיים. ניקח את הבקבוקים ואיפה נשים אותם? נכון מאוד, בשקית המחזור. אני רוצה קצת להתעכב כמה שניות להסבר קצר על הקק. זהו הקק, הקק סוגר את הבקבוק. ואנחנו כאן כדי להכין חביתה. הנה המחבת שלנו. כעת נשים את החביתה, את החמאה. ונשפוך את החביתה בזהירות. החביתה בדרך להיות מוכנה. ואנחנו יכולים לראות שכן, אפשר כבר להרים אותה ולהפוך אותה. וכעת נכניס את החביתה אל תוך הפה שלנו. ניפגש בפינות הבאות, ועד אז, שתהיה לכם אחלה יצירה.